אז מה אנחנו הולכים ללמוד בקורס? איך אנחנו נפגשים במפגש הראשוני בדיוק עם הלקוח? מה אנחנו עושים? איך אנחנו מתנהלים? מה השאלון שאנחנו שואלים? הרי אנחנו יכולים לשבת על פרויקטים שעות מטורפות ולא תמיד לקבל את הכסף שבאמת מגיע לנו עליו. אנחנו נלמד איך מכינים סקיצה, זו הבעיה הכי גדולה שלנו, איך להוציא סקיצה אחת בסוף ולא 700 סקיצות לכל פרויקט. מה אנחנו עושים בפגישה השלישית? מכינים את עצמנו ואת הלקוח לפגישה בחברת הקרמיקות. הרי להגיע לפגישה לא מוכנים זה לבזבז את הזמן שלנו, לבזבז את הזמן של הלקוח. אנחנו רוצים להגיע מדויקים לפגישה, איך אנחנו בוחרים את הקרמיקות, איך אנחנו מנהלים את הפגישה הזו בחברת הקרמיקות, ואחרי זה איך אנחנו מטמיעים את מה שבחרנו בתוך התוכניות. זה דברים מאוד מאוד חשובים שבסוף בלימודים אנחנו לא לומדים אותם, ולוקח הרבה זמן בדרך שלנו ללמוד איך עושים את זה. במפגש הבא אנחנו בעצם מתעסקים בתוכניות חשמל. יהיה לנו גם יועץ תאורה חיצוני, הוא יבוא וייתן לכם המון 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 טיפים לתוכנית מדויקת של תוכנית חשמל בתאורה. נלמד איך מגיעים לשטח. במפגש הבא שלנו אנחנו סוגרים את כל התוכניות, סוגרים את כל הסט תוכניות, סוגרים את כל העבודה, את כל הפרויקט מול הלקוח, אל איזה תוכנית כל בעל מקצוע צריך לקבל. זה אחד הדברים החשובים, כמו שכשאני מנהלת פרויקט של מאות דירות, אני מנהלת אותו בדיוק באותה צורה, עם טבלת אקסל מסודרת, לוחות זמנים, מתי אני מגישה כל דבר, בדיוק ככה אני גם מנהלת פרויקט יותר קטן,